אז אתם כבר מוזמנים למצוא מקום שקט ונעים לשבת בו, איזשהו מקום שתוכלו להיות בו בלי הפרעות. כשאתם התמקמתם, תוכלו לבחור בעצם את הישיבה שיותר נוחה לכם, ופשוט להניח את כפות הידיים על אזור הרגליים, על אזור הבטן התחתונה. פשוט לוודא שאתם נמצאים בנוחות. ואני רוצה להזמין אתכם לקחת נשימה עמוקה לתוך הבטן, ופשוט לעצום את העיניים בשאיפה. בדיוק ככה. ואתם יכולים ממש לשים לב לשינוי שקרה ברגע שעצמתם את העיניים. אם עולות פתאום כל מיני חששות או מחשבות, פשוט תשימו לב אליהם. תשימו לב לשינוי בין לראות ולהרגיש לבין פשוט להיכנס פנימה. אני רוצה להזמין אתכם לעשות בדיוק את זה. פשוט להיכנס פנימה. עמוק פנימה. וככל שאתם מרגישים טוב יותר, אתם נושמים עמוק יותר. וככל שאתם נושמים עמוק יותר, אתם מרגישים טוב יותר. ופשוט תמשיכו לנשום לאזור הבטן, למלא אותה באוויר. ממש כאילו אכלתם ארוחה גדולה, טובה כזאת. אתם לוקחים אוויר דרך האף, ממלאים את הבטן באוויר, ומוציאים דרך הפה. בדיוק ככה, עוד נשיפה ועוד שאיפה עמוק פנימה. אתם בטח שמתם לב שאולי צצות כל מיני מחשבות ממש עכשיו. כל המחשבות האלה הם סימן בשבילכם. המשיך להתרכז בנשימה. ובכל פעם שעולה מחשבה חדשה, פשוט לשים לב אליה ולתת לה ללכת. ממש ככה. ובכל פעם ההזמנה היא תמיד לחזור לנשימה. ההזמנה היא בכל רגע ורגע לקחת אוויר דרך אף ולהוציא דרך פה. אתם יכולים לדמיין את המסלול שהאוויר עובר מהרגע שהוא נכנס דרך האף ועד לרגע שהוא יוצא דרך הפה. אתם יכולים ממש לשים דגש לכל אחד מהאיברים שמשתתף בתהליך המדהים הזה של הנשימה. החל מאזור האף, המחיריים שמתרחבות כשנכנס אוויר חדש. עד לאזור של הגרון, הפה, שהאוויר עובר. אתם יכולים לדמיין איך הריאות שלכם מתמלאות באוויר נקי וחדש שעוד לא היה. שרעפת עולה ויורדת. ולבסוף הבטן, שהיא החלל האחרון שאליו מגיעה הנשימה. אז תדמיינו לעצמכם את כל החלקים שמשתתפים בתהליך הזה, רק כדי לאפשר לכם פשוט לנשום. ופשוט תהיו עם הנשימה, בפליאה, בסקרנות, כאילו זאת הפעם הראשונה שאתם נושמים. ובכל
ואז אתם יכולים להמשיך ולדמיין את האוויר ואת המסלול שהוא עובר כשהאוויר יוצא החוצה. כל נשימה ושאיפה חדשה היא בעצם כאילו זאת הפעם הראשונה שאתם לוקחים אוויר לעולם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה למקד את תשומת הלב שלכם בנשימה. תוך כדי שאתם נושמים, אתם כבר יכולים לשים לב איזושהי תחושה של הרפייה ונמחות שפוגשת את הגוף. בכל רגע ורגע שנכנס אוויר חדש, נכנסת אנרגיה חדשה על הגוף ויוצאת האנרגיה שאתם כבר לא זקוקים לה. אז בואו נדמיין שבכל פעם שאתם לוקחים אוויר חדש, אתם מכניסים אנרגיה של טוב. בכל פעם שאתם מוציאים אוויר שכבר עשה את מסלולו, אתם פולטים החוצה את כל מה שאתם לא צריכים במערכת. אתם יכולים להגיד לעצמכם, בכל פעם שאתם לוקחים אוויר חדש, נשיפה. ובכל פעם שאתם פולטים את האוויר הישן, להגיד לו שאתם לא זקוקים לו יותר. לא ככה. ואם צוצות הסחות דעת או מחשבות, פשוט תאפשרו להם להיות, מבלי להכניס אותם פנימה. רק להתבונן בהם מהצד. ממש כאילו אתם שוכבים על הגב, על הדשא, בשדה פתוח, ובוהים בעננים שחולפים. כל מחשבה כזאת היא בעצם ענן שחולף. תוך כדי שאתם מדמיינים את עצמכם שוכבים על הגב עם הדשא שהוא קצת עוקצני, קצת נעים, ואתם מסתכלים בעצם במחשבות שחולפות מהצד. בכל נשימה ושאיפה עוד מחשבה ועוד מחשבה, והנה היא הולכת. בדיוק ככה. אתם שימו לב למה קורה בגוף ברגע שאתם נושמים וברגע שאתם שחררתם את כל מה שלא צריך להיות במערכת. שימו לב לשינויים החדשים שעוברים בגוף. שימו לב לתחושה של ההרפאיה. שימו לב לשקט. בואו תאפשרו לעצמכם להיות דקה בשקט. פשוט להתמקד בנשימה. אני הולכת לאפשר לכם במשך דקה פשוט להתבונן. פשוט להיות בשקט.
ממש עכשיו זאת הזמנה להיכנס עמוק פנימה. נשים לב לשינויים הקטנים שקרו בגופכם. ולאט לאט אנחנו נרצה לחזור. לאט לאט להתחיל להאיר את הגוף, להרגיש פשוט מצוין. נוכלים טיפונת להתחיל להזיז את אזור הכתפיים, אזור הצוואר, אזור הפנים. ולקחת נשימה עמוקה אחרונה, להגיד תודה למסע הקסום הזה שיצאנו אליו ביחד. ולאט לאט, בספירה מ-3 עד 0, אנחנו נפתח את העיניים, נחזור לחדר ונרגיש ערניים ואנרגטיים. 3, 2, 1, 0. ואתם יכולים לפתוח את העיניים, להגיד תודה שלב את הידיים ליד החזה, ולהגיד תודה על התהליך. עד הפעם הבאה. אם הייתם רוצים לעבור תהליכים נוספים כאלה, ומדיטציות בדמיון מודרך, לשקט נפשי, לריפוי הנפש, לשקט מהסחות דעת, אני רוצה להזמין אתכם לתהליך עוצמתי, ביחד איתי. אם תרצו להירשם לתהליך כזה, כדי שנעבור עוד ועוד מדיטציות כאלה, באופן אישי, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה ללחוץ על הלינק למטה בתיאור של הסרטון. ולהשאיר את הפרטים, ואני מיד אחזור אליכם, ולתאם לנו את פגישת ההיכרות הראשונה. עד הפעם הבאה. תודה.